יכולה לשאול אותך משהו? כן. איך אני יודע אם אני אוהבת אותו? זה אחרי שמתחתנים. ואת כבר אוהבת את מנחם? מה זה אהבה? אהבה זה שום דבר, זה דבר חולף. תאהבי את הקדוש ברוך הוא. הוא ידאג לכם. ליאלה, אל תשאי עם הדבר הזה בבית, זה מסוכן. מתי גזרת את השיער? לפני החתונה. ככה זה הכי טהור. ואחר כך, מה קורה איתו עם השיער? אחר כך מסתכלים על מה שבאמת חשוב. אז אתה ינקל? ינקל, כן. אני רוחי.